שלום, אני רמי מהמועצה. נשוי? It's complicated. לייק. אתה רוצה עוד משהו חוץ מקפה? בא לי אותך. אתה שפוי? אני לא מבין. אתה קולט מה עשית עכשיו? איך אנחנו יכולים לפתור את זה בדרכי שלום? הכל בסדר? הכל 100%. אני לא מתביישת בי, היא ביקשה ממני להגיע ליומורים. נו, אבל כבר בתחילת המחנה היא ביקשה שאף אחד לא... אני מתביישת שהחברים שלה ידעו שאבא שלה הוא איש תחזוקה. מוטי, רונה אוהבת אותך. הילדים שלנו מתביישים בנו, לא משנה כמה אנחנו נתאמץ בשבילם. אנחנו גאים בהם, לא משנה מה הם יעשו. קסטה. מה אתה מבין? אני שומע את זה, זה לוקח אותי לעולמות עליונים. ואין כלום. אין צרות, אין מזונות, אין ילדים, אין. יש רק דבר אחד. אתה יודע מה יש? קודש ברוך הוא. יש נחמן. רק נחמן. נכון? אוף! זהו, אתה גמול, אתה יכול לצאת. מה גמול? לא עשית כלום. עשיתי את זה. תשמע לי, אתה גמול. לא הבנתי. שילמת 4,000 שקל. עכשיו אם אתה מאשים, אתה אידיוט. אתה צריך לראות איזה הפקה הם עשו שם. מדהים. איזו? אתה יכול להציע לך חברות, אילן. רק תחליף תמונה. את מודעת למה שקורה בעסק שלך? אני מחפש איזה מישהי בשם ג'ני. פשוט היא ואשתי מכירות מנווה תרצה. כדאי מאוד שעד השעה 7 תהיה בבית ותשים לי אוכל על השולחן. תקראי, בבקשה לדורון שיקר למשטרה! המשטרה כבר קהל חבר. אני בכלל לא מבין מה אנחנו טורחים להעמיד פנים. ילד טבע, אנחנו יושבים שבעה. הכל בסדר. הילד נולד עם ענן שחור מעל הראש. כמו אמא שלו. אל תאשים אותה. אני לא. אני מאשים את עצמי.